הזיכרונות הטובים והרעים. בשיר חדש ישן שמאחד את הקרעים. בית המוזיקה? בית המוזיקה זה מפעל מדהים, מפעל ש... קשה, מי שלא נמצא בו, קשה להבין. מה יותר טוב מבית שכאילו יש בו אהבה וחינוך, ובאותו זמן נותן לך את הרוגע הנפשי של המוזיקה? בבית המוזיקה יש אווירה ממש טובה, אנשים שאוהבים ומקבלים ומחייכים, תמיד נחמד להיכנס ולבוא. יש פה מין כיף כזה, מין שחרור כזה מכל הלחץ של השבוע, מכל העומס, באים ועושים רק מוזיקה, זה משחרר כזה. מה נותן? קודם כל, הגישה בבית המוזיקה היא מאוד מקצוענית. המורים פה מצוינים והם נותנים לך המון מקום להתקדם. יש פה טיפוח מאוד גדול של כישרונות, ותוך כדי עשייה כיפית ומענה ומספקת מהמוזיקה. בית המוזיקה כשמו הוא באמת הבית של המוזיקה, ואני חושבת שכל תלמיד שנכנס לשם מרגיש את ההרגשה של הבית ושל המשפחה ושל החום שיש שם. בית המוזיקה נתן לי להכיר את המוזיקה הקלאסית יותר לעומק, להיפתח יותר לסגנון הזה ולנגן אותו. מקום שבו אני יכול ללמוד מוזיקה, נושא שאני נורא אוהב, וגם להרגיש בו שייך ובנוח. זאת אומרת שאתה לא תמצא עוד מורים כאלה, או... רק כזאת קיבוצית, זה היום שישי שלי, כרגיל. מתחילת הבוקר, בא לבית המוזיקה, ככה מתחיל הסופה. בשבילי בית המוזיקה זה מקום באמת מיוחד, אני הייתי פה הרבה שנים, זה כמו בית שני בשבילי. אני ביליתי פה יותר זמן מכל דבר אחר חוץ מהבית. קודם כל באמת בית, כמו שזה נשמע, באמת היחס פה, האווירה, כאילו יחס אישי מהמורים, כולם, הרוב פה מכירים, זה לא כמו... להגיע למקום גדול עם, לא יודעת, 500 תלמידים, אף אחד לא מכיר את אף אחד. כאילו באמת אווירה פה וקרבה כזאת בין כולם. הנה, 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 מנגינה שמתחילה. מנגינה שמתחילה במי במול, אבל רוצה, אבל רוצה לגדול ללה במול, פעמי. אני עשיתי 5 יחידות של רסיטל, של בחינה מעשית במוזיקה. עשיתי רסיטל בראשון לחודש וניגנתי 4 מנגינות והיה מדהים. עשיתי, השנה ניגשתי לרסיטל בגרות. עשיתי את הרסיטל שלי בסקסופון לפני שהשנה פה הסתיימה. אני עשיתי בגרות 5 יחידות במגמת מוזיקה ועוד 5 יחידות של רסיטל בתחום פופ-רוק. אני מחכה לציונים כרגע. השנה זה היה מבחן המסכם. ניגשתי לרסיטל, עשיתי בגרות מעשית של 5 יחידות על תופים. רסיטל הייתה חוויה משמעותית, זה היה הרבה השקעה, המון מאמץ, הרבה לחץ, אבל זה היה שווה את זה. זה היה שווה את זה כי זה היה ערב מרגש וחתם לי את כל 5 שנים של הנגינה ושל הלימודים פה. עשיתי רסיטל של 5 יחידות בגרות במוזיקה קלאסית, בשירה קלאסית. היה קשה, היה מאתגר, אבל בסופו של דבר זה מאוד מספק ומאוד מאוד גאה בעצמי שעשיתי את זה. אהבה שמתחילה עמוק, אהבה
אהבה שמבטיחה להיות קרובה, שמבטיחה להיות טובה, טובה, יפה, יפה. את צופה עוד קטנה בשביל גדולה, אחי, מגיע עולה, עולה. לא ידעתי שתברח, לא ידעתי... אני לוקח מפה קודם כל כל מיני דברים שלמדתי. למדתי להשתמש יותר טוב בגיטרה, למדתי יותר טוב לנגן. אני חושב שממש השתפרתי בזמן שהייתי פה. מה שאני לקחת איתי מבית המוזיקה זה הבנה אחרת של המוזיקה, הבנה אחרת של מנעדים שלפעמים מקשיבים למוזיקה ואני מצליחה לשמוע דברים אחרים ממה שאני מניחה שאנשים אחרים שומעים. זה כאילו לראות בזה משהו אחר, יותר קסם אחר. התמדה ומקצועיות ו... והרבה, התפתחתי גם הרבה, אני חושבת שמאוד התקדמתי מהשנים כאן. וזהו, למדתי איך לעבוד כמו שצריך, איך עובדים עד הסוף, בסודיות. בעצם לסיים ללמוד בבית המוזיקה זה מוזר דבר ראשון, זה כזה מעורר מלא שאלות, מה עושים בהמשך, וזה באמת חלק גדול מאוד מהחיים שפתאום מסתיים, כמו הרבה דברים בי"ב. אבל באמת זה מקום שאתה רוצה כאילו לחזור להופיע, לא לחזור ללמוד, כאילו לבוא להגיד שלום אחרי זה. כאילו זה מוזר שפתאום לא יהיה. זה לא יהיה את הזמן הזה בשבוע שאתה שם. לה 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 ל